שלום שמעון. שמעון היקר. שלום לך שמעון, צהריים טובים. תגיד, רצינו לדבר איתך קצת על התחושות של התושבים. גם בעקבות הפיגוע וגם, צריך לומר, אתה התרעת הרבה קודם. נכון מאוד, תקשיב. בחודשים האחרונים מה שקורה, המצב הוא כל כך רע וגרוע. כשאני אומר בחודשים האחרונים, תמיד היה שהם ירימו טיפ-טיפה את הראש, אבל הפעם הם ירימו את הראש יותר מדי גבוה, אין שליטה, אין משילות, הם עושים פה ככל עולה על רוחם. הם עושים כל מה שהם רוצים, אין מי שיגיב להם. מי זה הם, שמעון? הם. אני אגיד לך מי זה הם. הם, וזה לא כולם, אני עוד פעם אומר, זה לא כולם, אבל זה גם לא מעט אנשים, זה הרבה מאוד, זה הבדואים. הם עושים מה שהם רוצים פה. מה זה אומר? כשאתה אומר עושים מה שהם רוצים, מה זה אומר? אני אסביר לך, הנה אני רוצה להגיד לך בדיוק מה זה אומר. הם יורים במסיבות וכדור טועה נכנס לבתים בעומר. הם עושים טקסס בכבישים. הם נוגעים לנו בבחורות שלנו, בנשים שלנו. הם עושים כל מה שהם רוצים. הם לא עושים חשבון למשטרת ישראל, הם לא עושים חשבון למדינה. הם חושבים שהכל מותר להם. אמרנו פרוטקשן, אמרנו, הם לוקחים פרוטקשן, קראנו לזה שמירה. מפרוטקשן זה הפך להיות גולבים לנו את המכוניות. מי גולבים לנו את המכוניות? מרביצים לנו ברחובות, מרביצים לשוטרים. הפעם הגענו למצב כזה, הם הביאו את דייש לבאר שבע. אתם ראיתם מה הוא עשה אתמול עם הסכין? זה בדואי. זה פה בתוכנו, גייס חמישי נמצא בבאר שבע בדרום. צריך לעצור את זה. אני אומר, אנחנו נעשה, אני החלטתי לקחת העניינים לידיים. מה זה לקחת העניינים לידיים? לא רוצה לוותר יותר. מה זה אומר? הכל אנחנו נעשה לפי החוק, עם אישורים מהמשטרה. אם צריך לסגור את באר שבע, נסגור את באר שבע. לסגור כבישים, נסגור כבישים. לא ניתן להם לעשות את מה שהם עושים. מה זאת אומרת לסגור את באר שבע? אתה יכול לעמוד בכניסה עם שומרים שלך? שמעון, אתה יכול לעמוד עם שומרים של העירייה בכניסות לבאר שבע ולהגיד, אתה בדואי, אתה לא נכנס? אני אגיד לך, לא, אני לא אמרתי את זה. אז מה, למה אתה מתכוון אנחנו ניקח את החוק, את ה... לא, אמרתי, אנחנו לא ניקח את החוק. כן, אני אומר, אתה אמרת, אני לוקח עכשיו את העניינים ואני אלחם, מה זה אומר? אני אסביר לך מה זה אומר, אנחנו דורשים, אני דורש מממשלת ישראל, מהמשטרה, שיעשו את העבודה, שישתפו אותנו פעולה, שיעשו, ממש שיעשו את העבודה, הם צריכים לעשות את העבודה. אני צריך לקבל ביטחון אישי, הילדים שלי צריכים לקבל ביטחון אישי, שיעשו את העבודה שהם צריכים לעשות. זה לא יכול להיות מצב כזה שהם יעשו פה מה שהם רוצים, והם הגיעו, התחילו גם להרוג בנו. שמעון, אתה כמה שנים גר בבאר שבע? עוד חודש 60 שנה. 60 שנה. כן. לאורך השנים, אפשר לומר שהעיר הזאת, איך נראה השינוי שהעיר הזאת עברה? תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. תמיד היה פה ושם כל מיני תקליות, אבל זה היה שולי. אני אומר לכם, בחודשים האחרונים זה חצה את כל הגבולות. זה עבר כל גבול. אין משיל, זה מראה לך שאין משילות. זה מראה שלא עושים לך הרבה חשבון. אף פעם לא היה מצב כזה. זה מצב קטסטרופלי. תקשיב, זה לא מצב רגיל בכלל. זה מצב של פחד, של אימה. שאני אומר לך, אני רוצה לנסוע לדימונה, אני נוסע על 50-60 כי אני פוחד. פוחד ממה? זה פחד אימים מיה. זה משהו, זה הרבה מעבר. אנשים לא גרים פה, אנשים לא יודעים. לא, אז תסביר לנו, אנחנו לא גרים, אתה פוחד שמה יקרה. אתה נוסע לדימונה, יש סיכוי שתקבל אבן על האוטו שלך, תעשה תאונה. אתה הולך לביק, אתה רואה פתאום בן אדם משתולל לך עם האוטו שלו, עושה מה שהוא רוצה. אז היו פה משטרה, באו לפה המשטרה לשלושה שבועות עם כמה אופנועים, עשו קצת, אתה יודע, קצת רעש ונעלמו. הם עוד פעם חזרו לעצמם, וזה חוזר על עצמו כל הזמן. הם עושים פה, אני אומר לך, תשמע, שמעון, אתה סגן ראש העיר, אתה בטח בקשר עם קציני המשטרה, עם אנשים ממחוז הדרום, מה הם אומרים לך? תשמע, אני לא מאשים את השוטרים, אם ייתנו לשוטרים לעבוד, אני חושב שהשוטרים יודעים לעשות עבודה. מה זה אומר ייתנו לעבוד? הם מקבלים הוראות להרגיע, להירגע, ההוראות שהם מקבלים, הם מקבלים אותם מלמעלה,
השוטרים ימתן להם גיבוי, ותשתפו איתנו עם התושבים. אני אומר לך, אנחנו נצליח לנצח את הדבר הזה. מה זה אומר להרגיע? מה, הם לא עושים מעצרים, הם לא נמצאים בשטח, הם לא דופקים על הדלתות, מה זה אומר? הם עושים את זה נקודתית, אחד ל... אנחנו לא מחפשים מבצעים, אנחנו רוצים פתרונות. המדינה והמשטרה צריכה לתת לנו פתרונות. אתם יודעים שלפני כמה חודשים לא יכולת להיכנס לערד, כי הם החליטו שאתה לא נכנס לערד לכמה שעות? נמצאת שם ראש העיר לשעבר, חברת הכנסת, לא הצלחנו להיכנס לערד כי הם החליטו. נכון, נכון, זה מה שאני סיפרתי לכם, הם סגרו את הכביש, נכון? אתם יודעים מזה? למה התקשורת יודעת מזה? הם החליטו. המשטרה צריכה לבקש מהמנהיגים שלהם, תעשו לנו טובה, תפתחו לנו את הכביש, ערד נצורה. איזה טירוף, איזה טירוף. שמעון, אני... רגע, שנייה, אני רוצה... בסוף יש פה גם עניין דמוגרפי. בסוף, אתה יודע, לכל אחד מהם יש 5, 6, 10, 12 ילדים. הם הולכים ומתפתחים שם דמוגרפית, ובאר שבעים או נשארים, או שהילדים שלהם עוברים למרכז. בסוף אתם תהפכו שם למיעוט. אסור שזה יקרה. אז מה אתה אומר? אין מה לעשות, אה? יש מה לעשות. מה יש לעשות? אני מודיע לך שעם קצת כוח, אני אומר, כשאני אומר כוח, הכל לפי החוק, שהמשטרה והמדינה תעשה להם מה שהם עושים לי ולך. אתה עובר על החוק, לך למצוא. אתה עובר על החוק, אתה בונה לא חוקי, הורסים לך את הבית. זה לא יכול להיות שהם יעשו מה שהם רוצים. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להימשך. כשדיברו על גניבה של מכוניות, צלחנו להם. אמרו, לוקחים פרוטקשן? לוקחים פרוטקשן, הם הגיעו לבוא לשחוט אותנו. מה שקרה פה אתמול, זה צריך לקום צעקה, זה לא לקום לעוד יום חדש. ממש לא. המצב פה הוא גרוע מהרבה יותר ממה שאתם חושבים. שמעון, בתל אביב לא מכירים בדבר הזה? מעבר לגיבויים, עוד פעם, בואו נדבר על חיי יום-יום שלנו. הם מסתובבים בערבים ביישובים שלנו, מתחילים עם הבנות, עם נשים, אנחנו רואים את זה. זה כבר הופך להיות ליום-יום שלנו. אני, כשנוסעת בכביש, כשעוקבים אותי במהירות של 160-170 קילומטר, איפה השוטרים? איפה? זה טירוף, זה באמת טירוף. ופה אני לגמרי מסכימה עם שמעון. אנחנו צריכים לראות יותר משטרה שם, והעקיפה... אבל את יודעת מה הבעיה? שמעון, זה אלעד זמיר, אלן, מה קורה? שלום אלעד, שלום. כן, קודם כל אני רוצה להגיד על שמעון, שאני מכיר, שהוא יותר נכון, הוא מכיר אותי מאז שאני ילד, שהוא נבחר ציבור ברמה חבריו, אתה רואה את האכפתיות, אני רואה מאז שהוא נהיה סגן ראש העיר, ובכלל כמה פניות ציבור מגיעות אליו, כמה הוא מטפל בהן, בין אם בנושא ביטחון, בנושא רווחה, בכל נושא, וזה פשוט גאווה לדרום. עד כאן מצטרפת שבעי, לכל מילה. כבר שבעי אני גאה בו. אבל אני, שמעון, יש לי משהו שמפריע לי. לפני כמה חודשים, כשהיה את הבלגן עם הפרעות בסורוקה וכאלה, המשטרה הודיעה שיחד עם התושבים הם מקימים איזושהי יחידה מתנדבת והם יספקו להם את כל מה שצריך. ושבוע שעבר הם הודיעו שהם לא משתפים עם זה פעולה יותר, הם לא מספקים תקציב, לא מספקים נשק, לא מספקים את כל מה שצריך, והשאירו את התושבים לבד. ומה עושים עם זה? מישהו מקים צעקה לדבר הזה? נכון, נכון. זה נכון, השאירו את ראש העיר ואת התושבים לבד. יש ארגון, יש אנשים טובים שרוצים לבוא לעזור למשטרה. אנחנו מבינים, אין מספיק שוטרים, אנחנו באים לעזור. המשטרה פוחדת שניקח לכם את הקרדיט, הקרדיט שלכם. תנו לנו לעזור לכם. לא יכול להיות אבל מצב כזה שהמשטרה לא תיתן לביטחון אישי. תגיד, אתה ראית את השר לביטחון פנים אומר משהו אמיתי, משהו לעשות בפועל? יש לנו נכדים, אנחנו לא יכולים לשתוק יותר. אמרנו בהתחלה, השר לביטחון פנים חלש, זה מה שאנחנו רואים. צריך לעמוד אדם. שמעון, אתה מסכים איתי שמשר הביטחון, מי שר הביטחון, תלויים הרבה דברים הקורה אצלנו. במקום שיעמוד אדם, שיגיד מילה חזקה, שיראו יד קשה, שיבינו כל האווירה שהם עושים, זה לא יעבור לכם ככה בשלום. היום אין את זה, למה? כי לא הוא ייתכן, מפחד. לא הוא ייתכן מפחד מהשותפים שלו בממשלה. שביטלו את היוזמה החשובה הזאת. נכון? יש שם כל כך הרבה אנשים טובים, אני ראיתי אותם, הם באו לדיון, גם אתה היית, לדיון בשדולת הנגב של חבר הכנסת שלמה קרעי, הבוס שלי, והם באו וזעקו, ואמרו אנחנו מוכנים, והתחילו לפעול, ופתאום אומרים להם מצטערים, אנחנו לא מתקצבים אתכם, אנחנו לא מתקווים לשתף עם זה פעולה, לכו.
תהיו מה שאתם רוצים, ואז בא הפיגוע, ופתאום עכשיו כשהיה פיגוע, ארבעה יהודים נרצחו בעיר הבירה של הנגב באר שבע, ופתאום אולי עכשיו מתעוררים, אז צריך לעורר אותם, כן. ולהקים את היחידה הזאת, ולתקצב אותה כמו שצריך. לתת לה גיבוי בכל הכוח. שמעון, בוא נסכם, שמעון בוקר, בוא נסכם, שאנחנו לא נהיה רק יום אחרי הפיגוע, אנחנו נדבר איתך גם שבוע הבא, ותספר לנו האם משהו השתנה. ממש במילה אחרונה, כן? ממש קצר. לפני שלושה חודשים היה לנו כנס סגני ראשי רשויות באילת. 250 סגני ראשי רשויות באילת, היו חברי כנסת והיו שרים. כשהתחלנו לדבר על הנגב, קמו שניים ערבים ישראלים, החליטו שהפאנל הזה לא יהיה. הם ביטלו פאנל של 250 סגני ראשי רשויות, והם ביטלו את הפאנל. אני חושב שיש בעיית אכיפה מאוד מאוד קשה, זה בעיקר הסיפור הגדול. בעיית אכיפה שהמשטרה בדרום... זה בעיית רצון של אכיפה. כן, יותר להתאפס. שמעון, בוא נדבר גם שבוע הבא, בסדר? שמעון נשאר כוח. תודה שמעון בוקר, סגן ראש עיריית באר שבע. טוב.